אסף וגיא נלחמים. זה לא נראה כל כך כואב פה. מה הוא שחול בשר? כן, שיהיה, מה זה שם? שמע. יואו. אחרי שהם גומרים ואתה עושה לו פרצופים, להמשיך לצלם או משהו? יש עוד 2:50 דקות לצלם, אז יש לנו מספיק. זה לא נראה כל כך כואב פה. אתה מזיז אותי. אפשר. זה חלק שהוא הולך לקפוץ עליו. איזה בעיה שלא צילמתי את הקפיצה. כי אני לא ידעתי שהם ימשיכו. אני לא ידעתי שהם ימשיכו, חשבתי שזהו. יואו, שיט, הבטריה של המצלמה תיגמר עוד 4 דקות. יש מספיק זמן. אוי, אתה ראית את זה? מי באת למי? אני לא ראיתי את ה... עסק כזה, לקח את גיא שם, את הלך לו, פה, פה, פה. הנה, זה החלק הכי מצחיק. איך הוא הצליח? לא, יש כאפות כל... אסף נותן לו כאן, כאילו. נכון. כן, זה כאילו שאנחנו אומרים להם על מה לעשות. סקר את זה. אוי, הוא ברח. לא היה שיעורים מחר, נכון? לא חושב. זה הולך להיגמר? כן, כבר. כי יש עוד 3 דקות. זהו. עכשיו הוא רק בוחרת. זהו. רגע. עכשיו אני פה.